שוחחנו כבר היום על הערכה של נכסים לחלוקה בין בני זוג מתגרשים, ועכשיו נדבר על החלוקה עצמה ועל הבעייתיות שעלולה להיווצר. צהריים טובים לך, גדי סולומוביץ', רואה חשבון. צהריים טובים. קודם כל, ספר לנו קצת איך רואי חשבון משתלבים בסכסוכי גירושין. אז ככה, תפקידו של רואה חשבון זה בעצם לסייע לבני הזוג ולעורכי הדין באיתור הנכסים הניתנים לחלוקה, הערכת שווי המימוש האמיתי שלהם, בהתחשב בהתחייבויות שגם גלומות באותם נכסים, וכמובן בהיבט המיסוי שחייבים לקחת בחשבון. לדוגמה, נניח שיש בני זוג שיש להם שני נכסים, שכל אחד מהנכסים, שווי השוק שלו 1,000,000 שקלים חדשים, שכאשר נכס אחד זו דירת מגורים, ונכס שני זה חנות, שזה נכס עסקי. במידה ולכאורה, במידה ומחלקים את הנכסים בין שני בני הזוג, החלוקה היא שווה. בפועל, במידה ויממשו את אותו נכס עסקי, יכולים להגיע לחבות מס של 30% בעצם, ועד מ1,000,000 שקלים חדשים נשארנו 700,000 שקל. לעומת זאת, בדירת המגורים, במימוש, בדרך כלל, ברוב המקרים, ישנו פטור, ואז נשארים מאותם 1,000,000 שקלים. ולכן החלוקה היא לא הוגנת. בנוסף, במידה ומחליטים לא לממש ומסתכלים על התקבולים העתידיים מאותם נכסים, אז אנחנו יכולים לראות שבהשכרה של דירה למגורים, בדרך כלל עד גבול מסוים, היא פטורה ממס לגמרי. לעומת זאת, בהשכרה של נכס עסקי, כמו חנות למשל, מחסן, ישנו מס של 30%, שיכול להגיע ל-30%. בוא ניגע רגע אולי במצב שבו אנחנו צריכים לבוא ולכמת כמה כל אחד שווה לצורך העניין, ומן הסתם שאנחנו מתעסקים בסכסוכים כאלה בין בני זוג, אנחנו רואים צד שמעלים נכסים, אם זה על ידי זה שהוא אולי עצמאי, או כל וריאציה אחרת שבעצם מאפשרת להעלים את אותם כספים. איך אתה בעצם יכול להתגבר על המכשול הזה? קודם כל, אני מסכים איתך שזו בעיה. זו בעיה קשה. בחלק מהמקרים היא ניתנת, אותם נכסים ניתנים לאיתור, בחלקם מאוד קשה עד בלתי אפשרי. אם אותו צד שמעלים הכנסות בעצם משקיע את אותם הכנסות שהוא העלים בנכסים כמו דירה או רכב, אז כמובן שיותר קל להגיע, כי הוא משקיע אותם בנכסים ממשיים. לעומת זאת, אם הוא שם אותם בבלטה, אז אנחנו צריכים לאתר את הבלטה, שזה הרבה יותר קשה. אפשר גם להסתכל אחורה ולראות למעשה דברים שנעשו לפני כן, לקבל איזשהו אומדן על שווי של בן אדם? אפשר לקבל איזשהו אומדן, זה בעצם להשוות בין רמת החיים של אותו אדם שהעלים את אותם הכנסות, לבין רמת ההכנסה שלו. לדוגמה, אדם שמעלים הכנסות ועכשיו טס לחול, לדוגמה המון פעמים, או קונה בגדי יוקרה או תכשיטים, דברים מקרי ערך, אז כמו שאפשר לאתר את הדברים האלה. במקרה והבעל מסרב לשלם משום שטוען שהפסיד את נכסיו, יש דרך להוכיח אחרת? כן, יש דרך להוכיח אחרת. קודם כל צריך לבדוק, במקרה של הפסד, צריך לבדוק אם זה הפסד אמיתי. הכוונה, הפסד אמיתי, זאת אומרת שיש מקרים מסוימים, משיקולים מיסויים או משיקולים, כמובן של גירושין, שמוכרים במחירי הפסד. ואז בעצם צריך לבדוק באמת את מהות העסקה, בעצם את כל צידי העסקה, ולראות אם מדובר בהפסד אמיתי. יכול להיות גם מקרה שאותו הפסד כביכול נמכר לאיזשהו צד קשור, שאחד הצדדים, או הבעל או האישה, עדיין שולט בנכס שנמכר בעקיפין. ולכן צריך באמת לבדוק מי קיבל את הנכס, מי מחזיק פה, ואם יש איזשהו קשר כזה או אחר. מה קורה בסיטואציה, למשל, שבו זוג שנכנס לתוך איזשהו מהלך, בדרך כלל זה מהלך חד צדדי שאחד הצדדים פותח את התיק, אם זה תביעה בבית משפט או בבית הדין. ואחד הצדדים בא ומעלים כסף לפני. זאת אומרת, בא, מושך סכום כזה או אחר. איך ההתמודדות שלך עם דברים כאלה, איך הדברים בעצם יכולים לצוף? במקרה שכזה, מה שצריך לעשות זה בעצם לבדוק לא רק מה קורה היום ומה יהיה בעתיד, מה שדיברנו מקודם, אלא לבדוק גם מה קרה בעבר. צריך לבדוק, כמו שאתה אומר, עם איזשהו צד, משך כספים, זאת אומרת, סכומי כסף גדולים, לפני תאריך הגירושים, כי כנראה היה מודע להם, אז מה שנקרא, הוא הכין את הקרקע, הוא ניסה להעלים דברים כאלה או אחרים, אז בעצם צריך לבדוק גם את ההיסטוריה, לראות אם היו משיכות גדולות, מימושים של נכסים כאלה ואחרים, העברות של בעלויות לצדדים קשורים, כמו שדיברנו מקודם. ואז למעשה אתה יכול לראות ולהראות לבית המשפט לצורך העניין, כסף מסוים או רכוש מסוים שהוא עליו, שזה ייכנס כן לתוך החלוקה הנכסית. כמובן. אמרתי לכם מקודם שזה סרט, לא? כן. כשהיה פה הבלש. כן. גדי, תודה רבה לך. תודה, גדי.